מרגש לראות כל כך הרבה אנשים עשו מאמץ והגיעו לכאן מכל רחבי הארץ. אין דבר יותר מספק לראות את הניצוץ הזה שבא ונדלק, וזה חלק מהקסם של צילום, שהוא מראה לנו את העולם באור אחר. אפשר לעשות דברים מדהימים גם בלי כלום, וזה ממש כיף. אין לי ציוד משוכלל, חדשה אחת, ותאורה טבעית, אין לי פלשים, אין לי כלום. במשך הזמן פיתחתי כל מיני טכניקות בשביל לשדרג את הצילומים שלי. חשוב שצלם יראה צבע, ואני רוצה לגלות לכם פה משהו, בתנאי שזה לא יוצא מהעולם הזה. אני עיוור צבעים מלידה. הדרך שלי להתמודד עם זה הייתה לבנות לעצמי עולם צבעוני משלי. זה לא מספיק לי לתפוס את הרגע, אני רוצה לבטא את עצמי. ככה עברתי מפוטו טייקינג לפוטו מייקינג. כשהתחלתי לביים, זה פתח לי עולם שלם של השראה, השמיים הגבול, אפשר לעשות באמת מה שרוצים. כל צלם סטילס כמעט יודע לעשות מניפולציה תמונה בפוטושופ. לעומת זאת, צלמי וידאו מרתעים מלעשות אפקטים באפטר אפקט, זה פשוט פוטושופ שזז. צלם עיתונאי שיוצר חוטא למקצוע. אני לא אמן, אני מסתכל על מה שיש. זכיתי בעצם בעדות מקומית, בכל ודי ארע שמע את הצלחות שלי. המסר שלי לכולם, אל תפחדו, אל תתביישו, כולל חבריי הערבים, גם אתם יום אחד תגיעו לבמות כאלה. תשתפו בכל הזדמנות, בכל רגע, כי זה המפתח בסוף להפיץ את האומנות שלכם הלאה. וזה העיקר, מה אנשים אחרים חושבים? שלא יגידו לכם אחרת. אל תגיעו לכאלה שאומרים לכם לא, להוריד לכם את הרוח מהמפרשים. תתחילו הכי חזק ולאט לאט תגבירו. דוד רובינגר, דוד, אני מאוד מתכבד להעניק לך אות הוקרה. תודה רבה. המשך עשייה ויצירה. תודה רבה.